אחד בכדור, אבל לא נרשיר את הכדור שלו לבד. אז אם הייתם ערנים, הייתם גם בועטים לעומר בכדור. אבל אני לא ידעתי אם זה אני. לא קראתי לך, תודה רבה אחד. אמרת יעד. לא, אמרתי יעד. יעד זה קרן. בואו נלך עם הכדור. אור נותן את הפה. הרגל זה עומר. ואני בואי נעומר בכדור. יפה מאוד. תודה. דניאל, דניאל, הנה. Yeah.